שירה ארגמן. שלום, בוקר טוב. טוב. אנחנו נציג אותך כרקדנית ומשפיענית. עכשיו היא משפיענית. האם את יכולה לתת לנו טיפ איך לשבור את הרשת ולהגיע גם למה זה? מאות אלפי צופים ברשתות החברתיות? אז קודם כל... מה הולך שם? עבודה קשה. עבודה קשה, התמדה. ללכת אחרי הלב, לעשות את מה שאוהבים. זה לדעתי הקסם. רואים אותך, וואו. כן, זה סרטון שהגיע ל-11 מיליון צפיות ברשת, באינסטגרם. עכשיו, כי זה כאילו מונווק. נכון, זה מונווק. אגב, יש טענה שמייקל ג'קסון לקח את זה ממישהו אחר. זאת אומרת, נכון. מישהו אחר עושה את זה לפניו, וכמובן הביא את זה לעולם בענק, אבל... בסדר, בסוף... פשוט התאמן המון המון המון, ורצה להפוך את זה למושלם, לצעד מושלם. עכשיו, תראי, בכנות אני אגיד לך מה, אני לא זוכר באיזו סיטואציה זה היה, באחד מהרגעים המשעממים של היום. גללתי, פתאום אני רואה סרטון יפה של בחורה בסטודיו, רוקדת ומאחורי האנשים, ואז אמרתי, זה נחמד. ואני פותח את החשבון ואני רואה איזה 200 ומשהו אלף עוקבים, אמרתי, וואו, מה זה, מי זאת, למה היא כאן? ומנתק, חוזר, בום, 10,000 עוקבים נוספו. עכשיו, אני אגיד לך את האמת, כי אני יודע שמצפים שאני אשאל את זה. סליחה. עלו טענות מאיפה העוקבים האלה מגיעים. אמרו לי, לא, היא קונה עוקבים, מה זה? ואני אומר, למה שהיא תקנה עוקבים? ואם זה היה כל כך פשוט להוסיף 300 אלף עוקבים בשבועיים, אני גם הייתי עושה את זה עכשיו. אז אוקיי, אז... נכון, אז אני מבינה שזה נראה כזה מאוד לא רגיל. כן. באמת המון אנשים פונים אליי ושואלים אותי, מה זה, איך זה הגיוני? כן. מה שקרה זה שסרטון אחד שלי הגיע למיליון צפיות. כן. אחריו... נגרר עוד סרטון. כן. אז שני סרטונים כבר הגיעו למיליון. אחריו עוד סרטון הגיע למיליון, אז כבר שלושה סרטונים שלי רצים באותו זמן. באינסטגרם? בטווח של כמה זמן הם רצים? זה שבוע. שבוע? כל שבוע עולה כאילו סרטון חדש. כן. כל שבוע סרטון אחר צובר תאוצה ברמה כזאת שזה מביא טראפיק מטורף לחשבון שלי. וואו. כן, okay, אנשים אז... מכל העולם. ואז כאילו וואו. עכשיו את כבר על 500 ומשהו אלף. עכשיו אני על 580 פעם אחרונה שבדקתי. מה? כן. מתי זה יעצר? לא יודעת. איפה זה יעצר? לא, אני חייבת את הטיפים האלה, כי אצלי אני מ-220 יורדת, אני עכשיו 180. לא שאני מתלוננת על זה, אבל אני לא רוצה לעלות, לא לרדת. מה עושים? עושים את זה, תראי. את הריקוד הזה? עכשיו, שירה, זה נקרא וואו. שפל, נכון? נכון. אוקיי, מה זה שפל? מי זה שפל? ולמה אין אותו בדיסקוטק הקרוב לביתי? לדוגמה. שנורא לרקוד כאן. אז קודם כל, שפל דנס זה ריקוד שהתפתח במלבורן, באוסטרליה, בשנות ה-80 המאוחרות. כן. זה ריקוד שמשלב בעיקר עבודת רגליים, פוטוורק, על מקצב של מוזיקה אלקטרונית. אתה די-ג'יי, נכון? אני קצת די-ג'יי. אז מעולה. חוטה. אז בדיוק, אז על מקצב של, בשפה פשוטה, טרנסים, רימקסים, מוזיקה כזאת מאוד מאוד שמחה, מאוד אנרגטית, קופצנית. זה הקסם של הריקוד הזה בעיניי. את רוקדת כל החיים או שזה כזה חדש? כן, אז אני רוקדת מכיתה ב'. אה, וואו. כן, עד י' ב'. ולאחר המון שנים התגייסתי לצבא. כן. ואז כשהשתחררתי מהצבא, טסתי לניו יורק. רציתי להגשים חלום ילדות ולרקוד בניו יורק, להגיע לבמות הגדולות. וזה לא קרה. וזה לא קרה. אנחנו נראה להם מה זה. באת, העיר הגדולה עם מזוודה וחלום. נכון. וכמה זמן זה לקח עד שחזרת? אז עשיתי שם קורס לרקדנים בינלאומיים בברודוויי. כן. ואז התחילה הקורונה בשנת 2020. אז הבית ספר ביקש ממני לחזור למדינה, כי נגמרה הוויזה. וואו. וחזרתי ו... הגיע הרעיון של השאפל. אוקיי, אז עכשיו שיש לך כוח כזה מגניב ברשת, כאילו בצורה של... וואלה, אנשים היו כאילו עכשיו... זה לא עוצר, אגב. אני עדיין נורא חושד, אני חייב לקחת. אני אראה לך אחר כך. מאוד חושד. ומה עושים עם זה עכשיו? זאת אומרת, יש לך כישרון, זה ברור. אנחנו תכף נראה קצת כאן וננסה ללמוד את זה גם שיר. אני מקווה שהבאת את נעלי הריקוד שלך. אוי. כן. אפשר עם עקבים? אפשר לנסות. מה? באתי מעקבים? כדי להיות בגובה שלך, או קצת לשאוף, לשבת לידך בכיסא בצורה הזה? מזל טוב, יש לך יום הולדת היום. מה? מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום הולדת לשירה, והיום יום הולדת. איזה כיף. וואו. איזה כיף, איזה מרגש. מה החלומות שלך? כי בחרה בנו לחגוג איתה.
נטע, ולא עם ה-500 מיליון צופים. כן. מה, אז עכשיו מה החלומות? את חוזרת לניו יורק? כאילו, היי, חזרתי? אז בהחלט יש לי חלומות להגיע למעבר לים. אני מאמינה שברגע הנכון ייפתחו האפשרויות, ואני לגמרי אלך על זה בכל הכוח. כרגע אני סטודנטית לתקשורת, שנה שנייה, באוניברסיטת רייכמן, כן. אז אני רגע אסיים את התואר, ונראה מה יהיה. אז מה אנחנו יכולים לאחל לך לשנה החדשה? וואו, להמשיך לגדול, להתפתח. ואני מסתכלת את זה לכולם, אגב. תראי, יאללה, בואי נלך ללמוד איך, את רואה שם את הרחבה, בואי נלך איך עושים את זה. רק שנייה, אני מביא לך מיקרופון. אפשר אבל קודם ללמוד את הריקוד, שאנחנו אומרים כאילו... לא, תראי לנו איך זה עובד פחות או יותר. מה, איך מתחילים? כן. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בצעד פשוט שנקרא T-step, אוקיי? בואו נסגור רגליים. נרים את רגל שמאל באוויר, ועל רגל ימין אנחנו עכשיו הולכים לעשות דבר שנקרא פיבט. פיבט. עקב נכנס לכיוון שמאל, וחוזר לאמצע. כן. עקב שמאל. חוזר לאמצע, מעולן, טובים אתם, יפה. עכשיו, כל פעם שהעקב נכנס לכיוון שמאל, אנחנו נוגעים, אנחנו בעצם מורידים את כף רגל ימין לרצפה, זה נראה ככה, דאון, אפ. דאון, אז קודם שמאלה, זה דאון. נכון, ואת צריכה לעשות פיבט על הרגל העומדת, שהיא רגל ימין. אז יש לנו. אתה יכול בשמחה. טאץ' אפ ו... נייס נייס, נייס, יפה, יפה, יפה ו... אוקיי אני מרגישה שאנחנו יכולים לעבור עכשיו הבא אני מרגיש שזה כמה תוכניות בוקר מעולה, אז עכשיו אנחנו נעבור לצד שנקרא running man running man מאוד מאוד פשוט בואו נסגור רגליים את אומרת פשוט וזה דווקא נשמע לי לא פשוט בכלל בואו נראה פשוט, פשוט, תראי אנחנו קופצים לפיסוק מקביל כשרגל ימין קדימה ג'אמפ מעולה מעולה, יופי. עכשיו, הרגל האחורית עולה למעלה, והרגל הקדמית באה לאמצע. כן. בום. אולי שלך עושה את זה. מצוין! ולרדת... נצא הדיסק אחרי זה, אוקיי? מעולה, ומפה אנחנו יורדים לאותה פוזיציה עם רגל שמאל קדימה. אוקיי. מעולה, ועכשיו זה חוזר חלילה. רגל אחורית שימין עולה, ודאון. רגל שנייה. אפ אנד דאון. מעולה! אפ אנד... זה? אפשר מה שבא לך. ואוקיי, אנחנו רוצים לראות אותך נותנת בראש עם השאפל. יאללה. זה לבוש מתאים? אה, רגע, בוא נעשה מונווק. איך עושים את זה את הדבר? מונווק? מונווק. אז זה כבר... לא, זה את תעשי כי אנחנו לא... איך? איך? תראו, תראו אותה. רגע, אני עושה אחרייך. ובילי ג'ין, נתננה. אוקיי, הכנתי לך שיר שאת אוהבת, כי ראיתי אותו באחד הסרטונים שלך, את מוכנה? כן. הנה, הייתה מוכנה. בואי, בואי, שיר. בואי, מור, בואי. זאתי האחת והיחידה רגע שיר הארגמן תזכרו איפה ראיתם אותה מישהו תייג אותנו בחשבון שלך לא הבנתי אנחנו ממש מבקשים תייגי אותנו הפסקת פרסומות אחר כך נטשה חלים תהיה כאן השורדת וגם מור ארבל עם פינת הצרכנות מה חוזרים